חיוך של ילד, הקריאה אבא, הן חוויות של כל הורה, אבל לא ברורות מאליהן כאשר מדובר בבני זוג מאותו המין. גברים המצויים בזוגיות חד מינית בישראל המשתוקקים לאותן חוויות בדיוק, נאלצים לפנות לאופציה הזמינה ביותר עבורם, אופציית הפונדקאות. זה הייתה באמת לידה מדהימה, זאת אומרת, היא באמת יצאה... ממש ראיתם את כל התהליך. ממש הכל, כן. דוקטור אילן טבק אבירם ובן זוגו אלון, אשר ניסו בחול, הם אבות גאים לאלה בת השמונה חודשים. וזה שינוי מאוד גדול, פתאום יש מישהו שבא איתי לכל מקום, כזאת... כזאת בת לוויה, כן, זה מאוד כיף. זה מאוד כיף. לפעמים זה גם מורכב. בעוד שנשים יכולות לפנות לבנק הזרע ולהיכנס להיריון באמצעות הפריה חוץ גופית, זוגות גברים נאלצים לחפש אופציות חלופיות. האופציה המקובלת ביותר וזוכה לפופולריות מוגברת בשנים האחרונות היא השימוש באם פונדקאית. בתהליך זה, ביציות הנלקחות מתורמת חיצונית, מופרות בזרעם של אחד או שני בני הזוג ומושתלות ברחמה של אישה שנייה. אבל יש יותר חולשה לכל מיני מרות של דם ודברים כאלה, אז אני עמדתי ממש ליד הראש של קריסטין הפונדקאית. אלון היה קצת יותר נועז, אז הוא ככה אפילו ראה ממש כשאלה יצאה את הראש של הבצבץ. למה דווקא פונדקאות? למה לא הלכתם על הורות משותפת עם אישה לדוגמה? די מהר הבנו שזה לא בשבילנו, כיוון שלהכניס גורם שלישי שהוא מאוד משמעותי, שבעצם כל החיים אחרי זה אתה קשור אליו, נראה לנו מסובך, מורכב, ואיזשהו סיכון גם מאוד מאוד גדול. את ההפריה עם קריסטין, אלון ואילן לא יכלו לערוך בארץ, משום שבישראל, חוק ההסכמים לנשיאת עוברים מתיר שימוש באם פונדקאית אך ורק לבני זוג המוגדרים גבר ואישה. החיים והמציאות הגדירו שבני זוג הם גבר ואישה. לימים הרי המציאות תפחה על פנינו, והסתבר שיש גם גבר וגבר ואישה ואישה. אין חקיקה בתחום הקהילה ההומו-לסבית או חקיקה קווירית, כמו שאנחנו קוראים לה, לא קיימת במדינת ישראל. כמו אילן ואלון, גברים רבים פונים לסוכנויות ומתווכים פרטיים. אלו מאפשרים ללקוחותיהם להיכנס לתהליך זה, שמחיריו משתנים בהתאם למדינה ממנה מגיעה הפונדקאית. צר לי, אבל זה עניין לעשירים בלבד. מבחינה כלכלית, הסדר גודל הוא יקר. יש לנו מזל, באמת מזל גדול שיש גב כלכלי. עיקר העזרה מגיעה מההורים של איתי, וזה מאוד משמעותי. התהליך עולה למעלה מ-200,000 שקל, וזה פחות או יותר הבסיס שלו. לאיתי ויואב, לאחר 7 שנות מאבק, יש היום ילדות בנות שנה וחצי. 150-200,000 שקל, אני חושב שזה המינימום שבמינימום. זה לא משהו שקל להרים. פשוט הצקה, גורמים לאנשים נזק, גורמים להם עוגמת נפש, מטלטלים אותם והם מוצאים כספים מיותרים שאפילו במובנים כלכליים של טובת המדינה עדיף שהכספים האלה יושקעו כאן ולא בחו"ל. ההרגשה שלי שאני משאיר את הכסף למי שהיא פה בארץ שזקוקה לו מבחינה כלכלית תהיה הרבה יותר טובה מאשר לעשות את זה למי שהיא זרה במקום זר. עירית וטל מעלים נקודה נכונה. אבל נראה שלא כולם משוכנעים ששוויון בפונדקאות יעשה צדק עם נשים המוכנות לנדב את רחמן. לא צריך לתבוע להצטרף כשווים לחגיגת הניצול הזאת. אנשים עושות את ההסכם הזה מצורך כלכלי, לפעמים מצרכים אחרים. הצרכים האלה שמים אותן במקום חלש מול הזוג המזמין. והמדינה גם היא אינה מפקחת על השמירה על זכויות הפונדקאית. אם יהיה פיקוח של מדינה, יהיה באמת, תהיה אפשרות למנוע ניצול. הבעיה היא כי לזוגות חד מיניים המעוניינים בילד לא נותרו יותר מדי אפשרויות. אני מסכים שיש פה איזשהו עניין של ניצול. אין ספק שזה עצוב, אין ספק שזה כואב, אין ספק שזה לא אמור להיות ככה. יחד עם זאת, אין לי אלטרנטיבה אחרת. לאמץ בעולם כמעט ואי אפשר. אימוץ זה כמעט תחום שגובע. יש פחות ילדים מועמדים לאימוץ. כי אנחנו חברות מאוד משפחתיות, מאוד מגוננות, ולא מבטרות על הילדים בקלות. אך גם לאחר הלידה המתבצעת בחול, המדינה מקשה על בן הזוג שאינו אב הביולוגי, לאמץ ולהיות הורה מוכר בפני החוק. באנו למשרד הפנים ורצינו להירשם, וכמובן הפקידה אמרה, זה לא, אין כזה דבר שיהיו שני אבות, ואז מישהו לא אב ביולוגי לא יכול להירשם, למרות שהוא בתעודת הלידה רשום, ובעצם המדינה לא מכירה במסמך, כתוצאה מזה אנחנו, במקרה שלנו, אנחנו הגשנו בגץ, שהוא עדיין תלוי ועומד.
בהינתן האפשרויות הקיימות לזוגות גברים, עורכת הדין עירית רוזנבלום לא חושבת שיש הרבה מה לעשות מלבד ללחוץ על המערכת ולגרום לה להשתנות. לדבר בלשון מעשה, זאת אומרת להציף את המערכת בבקשות. בבקשות של אנשים שמתכננים הורות, שרוצים הורות, שיראו שאכן יש צורך. אין לשכוח כי כל הזכויות הנשים הפונדקאיות אינו מעוגן בחוק, קיים חשש לניצול. לכן, בנוסף למאבק הצודק לשוויון הזדמנויות בהורות, קיים צורך להתמקד גם בהסדרת מעמדן של הנשים הפונדקאיות.